נציב יום, אהרון והודיה יונתן וילדיהם יזכו לחוכמה, יראת שמיים, עלייה רוחנית, דבקות בהשם וסייעתא דשמיא בכל, אמן ואמן. כל המזכה את הרבים אין חטא בעל ידו חלק וב. בליקוטי עצות לרבי נחמן זכר צדיק לברכה אומר, על ידי שעוסקים לדבר עם חברו ביראת שמיים, על ידי זה זוכים להשיג אורות המקיפים, דהיינו שזוכה להשיג ולהבין מה שלא היה משיג ומבין מלכתחילה, וכן זוכה להשיג בכל פעם מקיפים גבוהים יותר ויותר, עד שיזכה להשיג השגת מקיפים עליונים מאוד, שהם עיקר התענוג והשעשוע של עולם הבא. אשרי מי שזוכה להשיגה. בילקוט מעם לועז על אבות כתוב, אם נוהג טובת עין ואינו כובש תורתו, אלא מלמדה לאחרים, מספיקים בידו ללמוד עוד וללמד לאחרים, שיעשה כמעיין המתגבר שאינו חסר מאומה מכל מה ששואבים ממנו. ונמשלה מצווה לנר והתורה לאור, כשם שהנר שהוא דולק אפילו אלף אלפים מדליקים ממנו אינו חסר, כך כל מי שייתן למצווה אינו מחסר מן נכסיו. ואם המצווה כך, התורה על אחת כמה וכמה שהיא נמשלה לאור מאיר. ואם שומע על עצת היצר הטוב ואינו כובש חוכמתו, לא זו בלבד שאין חוכמתו נחסרת, אלא יחדש ויוסיף על לימודו, ותהה לו סייעתא דשמיא ללמד אחרים. על פי הגמרא בתמורת עזן מובא, תנא הוא עתניאל הוא יעבץ, ומה שמו? יהודה אחי שמעון שמו. עתניאל שענאו אל, ענה לו האל. יעבץ, שיעץ וריבץ תורה בישראל. מנאי לנו שענאו אל, שענה לו השם? כתוב בדברי הימים א' ד' י', ויקרא יעבץ לאלוהי ישראל למור, אם תברך, אם ברך תברכני, והרבית את גבולי, והייתה ידך עמי, ועשית מרעה לבלתי עוצבי, כתוב ויבא אלוהים את אשר שאל, ענה לו השם. מה הוא התכוון כשאמר את כל זה? אם ברך תברכני, הכוונה בתורה, והרבית את גבולי, הכוונה בתלמידים, והייתה ידך עמדי, זה שלא ישתכח תלמודי מליבי, ועשית מרעה, שהזדמנו לי רעים כמותי, לבלתי עוצבי, שלא יסגבני יצר הרע מלשנות. אם אתה עושה כן מוטב, ואם לא ברני לנסיסי לשאול, מיד ויבא אלוהים את אשר שאל. כיוצא בדבר אתה אומר, הפסוק אומר, רש ואיש תככים נפגשו, מאיר עיני שניהם אדוני. בשעה שהתלמיד הולך אצל ריבו ואומר לו למדני תורה, אם מלמדו מאיר עיני שניהם אדוני, ואם לאו, הוא לא מלמד אותו, עשיר ורש נפגשו, עושה כולם אדוני.
מי שעשהו חכם לזה עושה אותו טיפש, טיפש לזה עושה אותו חכם. השם יהפך את היוצרות בגלל שהוא לא רצה ללמד אותו. זה רצה ללמוד וזה לא רצה ללמד, יהפך ביניהם. הטיפש יהיה חכם, החכם טיפש. רש"י אומר, מה זה ואיש תככים? בינוני, שיודע שני סדרים או שלושה, שמוסמך בינוני. תככים יכול להיות מלשון תוך, יודע לא את הכל, תוך. מאיר עיני שניהם, שאף הרב צריך עדיין לימוד. כתוב מאיר עיני שניהם, צריך להאיר גם את עיניו של המלמד, את הרב. ומלמדו הקדוש ברוך הוא, עושה שניהם, עכשיו הוא מתחיל לעשותם חדשים, לזה חכם ולזה טיפש. רבנו גרשום אומר, רש ואיש תככים, רש, זהו רש מן התורה, ואיש תככים זה בינוני בתורה, כגון שיודע שני סדרים. ובשעה שאומר לו רש לאיש תככים למדני, חייב ללמדו ולעשות רצונו ללמדו, כמו שעשה לו הקדוש ברוך הוא לעתניאל. לא יאמר אדם, כיוון שאני לומד על מנת ללמד אחרים, הרי אני צריך לצמצם עצמי, כדי שהתלמידים יוכלו לקבל ממני, ואם כן אני מבטל עצמי מן התורה. לא, אין הדבר כן. שאם הוא לומד על מנת ללמד, מספיקין בידו ללמוד וללמד, ונפתחים לפניו שערי האורה, שרואה נפלאות בתורה, והלומד על מנת לעשות, אל יחשוב שרק שכר עשייה יהיה לו, אלא מספיקין בידו ללמוד וללמד, לשמור ולעשות. בעוד שמספיקין בידו ללמוד, שאף על פי שכבר למד, פותחים לו את ליבו שיבין יותר. וכן הוא מדרך הלימוד, שהמוציא מה שבליבו לצורך הסברת העניין לתלמידו או לחברו, מתחכם יותר. כמו שאומר הכתוב, ועל שפתיו יוסיף לקח. אם הוא מוציא את הדברים בשפתיו, הוא מוסיף לקח. ואמר רב חנינא, הרבה למדתי מריבותיי, יותר מחבריי ומתלמידיי יותר מכולם. מה ההבדל בין אדם הלומד לעצמו ובין המלמד לאחרים? נבין זאת על פי המשל הבא. שר אחד נסע למדינה רחוקה ועליו היה לעבור את המדבר הגדול ושם אין מים. מה עשה? את עין חמורים מחביות ו... יהיה לו לשתות ואל כל אנשיו. לימים נצטרף אליו שר אחר לנסוע באותו מדבר. שאלת הראשון, מה עשית? אמר לו, הטענתי הרבה חמורים חביות של מים, כך ניצלתי מן הצמא. אמר לו חברו השר, אני לוקח עמי מחנה גדול, וכיצד יספיקו לי המים האלו שיש להם גבול? כמה חביות צריך לקחת למחנה גדול? אז מה עשיתי? לקחתי איתי חכמים שהם בקיאים באדמה, והם מריחים את המים, והם לוקחים כלי חפירה, והם חופרים לנו בארות בכל מקום שבאים לצם, מוצאים מים. מה ההבדל בין הראשון לשני? הראשון הביא מים רק לעצמו, והשני חפר בארות, וכל הבאים אחריו רבו מים וברכו אותו. זה ההבדל בין הלומד תורה לעצמו לזה שמלמד לאחרים, שמעמיד תלמידים שיעסקו בתורתו, ומתורתו הוא נותן לאחרים, וכך תרבה הדעת לדורי דורות. ילקוט מעם לועז על אבות. הפסוק אומר, יש מפזר בנוסף עוד, ומרווה גם הוא יורה. אז יש מפזר בנוסף עוד, וחוסך מיושר אך למחסור, נפש ברכה תדושן, ומרווה גם הוא יורה. זאת אומרת, נפש של ברכה, תרגום אומר, היא תשומן, היא תדושן, ומי שמלמד אחרים אף הוא לומד.
פסוק במשלי אומר, מונע בר יקבוהו לאום, וברכה לראש משביר. אבן עזרא אומר, החכם שהוא מרווה אחרים, האל ייתן לו שררה. המצודת דוד אומר, נפש ברכה, החפצה להוסיף טובה לזולת, גם היא תדושן. ומי שמונע בר, בר זה תורה, חדל למכור תבואתו בעת הצורך ומשמרה, עד זמן היוקר, יקללוהו בני אומתו. וברכה באה לראש המוכר שבר בעת הצורך, כי הכל יברכו. וכל זה נאמר משל על השפעת החוכמה לזולת. הרלב"ג אומר, יש מפזר, הנה יש מי שמפזר בנוסף עוד. מזה שאדם מפזר מחוכמתו, הוא לא נחסר, נוסף עוד. והוא בעל השלמות בעיון, כי כל מה שיוסיף ללמד דעת לאנשים, תהה נוספת חוכמתו ובינתו. כמו שאמר רבי חנינה, ומתלמידי יותר מכולם. מי שמונע עצמו ללמד היושר לאנשים, זה יחסר משלמותו. כי כשהוא מעלים דברי יושר מאנשים, תמעט חקירתו. בשעה שיש תלמידים, שואלים שאלות, אז הוא מתחדד. ולזאת הסיבה גם כן, נפש ברכה תדושן, ומרווה גם הוא יורה. נפש איש ברכה, שיבקש תמיד הברכה והתוספת בעיון, היא תהיה תשנה דשנה ושמנה מדשן נעימות המושכלות. ומישהו מרווה אחרים ממה שהשיג ומדושן החוכמה, הנה גם כן מורה ומלמד לעצמו, כי בזה הפועל הוא יפליג יותר החקירה בזה העיון, מצד ירידתו לבאר החקירה הזאת לתלמידים. אז מי שימנע מלהשביר בר את העיון, יקללוהו העם והאומה, מפני שאינו רוצה להועיל לאנשים במה שהועיל לו הקדוש ברוך הוא. אבל ראש משביר, האיש ישביר וילמד דעת את העם, תבוא לו ברכה, כי העם יברכו, תבוא לו גם ברכה בעיונו, וזה יוסיף לו בפועל יותר בחוכמתו. גם תבוא לו ברכה מהשם יתברך, שיתן לו שכרות אחת זאת הטובה אשר עשה. והמלבים אומר, המרווה ומורה לתלמידיו את דרך השם, גם הוא יורה. מה פירוש? השם ילמד אותו דעת בדרך תבונות יודיעהו. אם כן, כל מה שהשם זיכה את כל אחד מאיתנו, צריך לחלוק עם חבריו, נשתדל להשביר לאחרים, והוא המרוויח הראשי, גם שהוא מחכים, גם שהוא חוקר ומראה את הדברים יותר טוב, וגם שהוא מתברך מאת השם מתברך. אז לא לחסוך, אדם לא נברא לעצמו, אלא נברא לזולתו. אם חכמת, אתה צריך לחלק את חוכמתך גם לאחרים, וזה יהיה שכרך. יום טוב, רבי חנניה ברגע שאומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.